אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, אדוני שר הביטחון וראש הממשלה החלופי, שש שנים, ליתר דיוק, שש שנים פלוס יומיים, עברו מאז קרב הדמים של גולני בסג'עיה. אתה היית אז הרמטכ"ל, אני ליוויתי את הקרב הזה מלמעלה. שש שנים מאז שנהרגו שישה חיילים בקרב הזה, שש שנים מאז שאורון שאול לא חזר מאותו הקרב. שש שנים מאז ארגון המרצחים של החמאס לא נותן לנו אפילו בדל של מידע מה קורה עם החיילים שלנו שנמצאים שם. שש שנים, פחות חצי שנה אולי, שמדינת ישראל ממשיכה לעשות מחוות הומניטריות לרבי המרצחים האלה מהחמאס. לפני שבועיים מת בכלאו המחבל סדה גרבלי, יימח שמו, שרצח את דוד משאלי, השם ייקום דמו, בשנת 1994, במכות ובדקירות. שמעתי שיש כוונה להחזיר את הגופה שלו לרשות, לחמאס. ואני כבר שבועיים, אדוני שר הביטחון וראש הממשלה החלופי, כבר שבועיים אני מנסה להבין מה הסטטוס, מה קורה עם הגופה שלו. החזירו אותה, לא החזירו אותה. ואני קורא כאן לך, אדוני השר, אם החזירו אותה, אני רוצה להבין איך בדיוק עושים כזה דבר. איך לוקחים גופה של מחבל ומחזירים אותה כשהם אפילו לא נותנים לנו מידע על החיילים שלנו. ואם עשו את הדבר הנכון ועוד לא החזירו אותה, אני קורא לך מכאן, אסור בשום פנים ואופן להמשיך עם המחוות ההומניטריות האלה כל עוד חיילי צה"ל לא השלימו את משימתם וחזרו הביתה. אני מבקש להצטרף לבקשה של חברי קראי ולהביא את הדיון פה למליאה. תודה. תודה רבה, חבר הכנסת.